היי וזה, מה קורה? אני לי, למי שלא מכירה אותי, אני אוהבת לשחק עם צבעים ועם איפור, וברוכות הבאות למי שחדשות פה בערוץ. אז היום יצרתי לכן את הלוק הזה, אני ממש מצטערת מראש, יש קצת רעש בחוץ, יש מלא מסעיות ולא יודעת, צופרים להן, הן עושות ריברס. זה כאילו, אני מרגישה שזה דברים מאוד לגיטימיים לעשות, אבל לא כשאני מצלמת סרטון, אתן יודעת? אז זה מין בוקר כזה גם די חשוך פה, אני מקווה שהצבעים יצאו בסדר, ו... זה הלוק שיצרתי עבורכן היום, למקרה שזה לא היה ברור, אני כאילו מדברת על מזג האוויר ועל מצב המסעיות בחוץ. אז השתמשתי, כן, זה מיקום מאוד שונה לצלליות, אני עושה את זה די הרבה לאחרונה, את הלוק הספציפי הזה, עם כל מיני צבעים אגב, זה עובד די עם כל צבע שתבחרו, אתן רק צריכות איזה 2-3 צלליות ברמת קהויות שונות, ואתן תכף תראו במדריך, וחוץ מזה, שילבתי סומק סגול, זה הסומק שנמצא עליי כרגע. אם אתן לא יודעות איך להשתמש בסומק סגול, איך לשלב אותו בלוק, אז זו דרך ממש ממש טובה בעיניי, שזה כזה קצת יותר מונוכרומטי על הסגולים, וגם בהיילייט סגול. אז זה המון, זה הכל. אני לגמרי הולכת ככה ביומיום שלי, זה לוק כאילו שספציפית ביקשו ממני לצלם ולעלות מדריך אליו. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. למעשה אתן לא צריכות לעשות שום דבר, פשוט תשאירו את העיניים פתוחות ואל תיגעו בכלום. הגבות שלי ושאר הפנים שלי, קונטור ודברים כאלה כבר עשוי, למעט סומק, היילייט, עיניים ושפתיים. אל תשימו לב לזה, עשיתי שפם וזה עדיין קצת אדום. אני אתחיל מפריימר, זה פוטו פוקוס של Wet n Wild, זה הפריימר האהוב עליי ל... אפפיים שומניים ומכוסים, ואני פשוט שמה אותו עם האצבעות, זו בערך הכמות שאני לוקחת. אני אקבע את הפריימר עם Hear Me Out, זו צללית בגוון קרם שהיא די תואמת לגוון העור שלי, ואני אתחיל לעבור מתחת לגבה כל הדרך על האפאף. עד לקו הריסים. ואני עושה את זה בתנועות של הלוך חזור, בתנועות סיבוביות ובתפיחות, כי אני רוצה שהצללית לא תתקבע בכיוון אחד, אלא שממש ההבקעה הזאת תיטמע טוב טוב בפריימר, ואז זה יוודא בעצם שמה שאני מטשטשת מעל זה לא יהיה פאצ'י, לא פתאום ייתקע על איזשהו חלק מהפריימר שלא יתקבע כמו שצריך. אני חוזרת על זה בעין השנייה כמובן, בתנועות סיבוביות מתחת לעצם הגבה, וממש עד לקו הריסים. הגבות שלי היום די היסטריות. הכנתי לי פה פלטת צבעים כזאת, יש לי שחור אם אני ארצה, יש לי כל מיני גוונים של סגול. אז אני לוקחת מברשת ממש פלאפית, ואני דווקא אתחיל מהסומק שאני הולכת להשתמש בו, שהוא גם סומק סגול, שבעצם אליו אני מתאימה ככה את כל המראה המונוכרומטי שהולך להיות לנו. וזה ככה הסומק נראה, זה Secret Admirer של Makeup Geek, ועל המברשת הפלאפית אני לוקחת מעט מהסומק, ואני מרכזת את זה ממש בין הגבה לאף כזה, כאילו על כל השקע הזה פה. ובגלל שזה סומק, זה לא פיגמנטי כמו צללית, אז זה בעצם נותן לנו פה איזשהו בסיס שהוא מאוד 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 מטושטש. נחזור לזה גם בעין השנייה. אז אפשר לראות שזה נתן לנו טיפה סגלגלות כזאת באזור הזה, אני מקווה שרואים את זה במצלמה, אבל זה השלב הראשון. אני הולכת פה בעצם מהבהיר לכהה, אז על מברשת קצת יותר קטנה, זו המברשת הדו-צדדית של אנסטסיה דרך אגב, המברשת הקודמת הייתה של מורפי, אני הולכת על הגוון הזה, ויסטריה של מייקאפ גיק, אני הולכת לשים את זה בערך באותו אזור, אבל אני לא אגיע ממש עד הגבה. אני אשים את המראה שלי כזה מולי ומתחת, ואני אסתכל למטה אליה, כדי שאני אוכל לראות איפה אני ממקמת את הגוון הזה. אני לא הולכת עם זה ממש החוצה עד לקצה של הגבה. אני מרכזת את זה בערך עד האמצע. מה שיפה בלוק הזה זה שזה לא מדע מדויק, כאילו אפשר כזה להתפרע, אפשר לשים יותר, אפשר לשים פחות. אפשר לעשות את זה גם ממש רק עם גוון אחד,
אם אתן רוצות. אני עכשיו לוקחת מברשת קטנה יותר. איתה אני הולכת לשים את הגוון הכי כהה שאני הולכת להעמיק איתו עכשיו. בגוון הזה, שזה אחד מהגוונים שהוצאתי מהפלטה Modern Mats של BH Cosmetics. ואני מטה את הראש אחורה ומסתכלת למטה וממקמת את זה הכי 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 בשקע. בעצם יצרתי פה איזשהו גרדיאנט. וכל הכהות מתרכזת דווקא בזווית הפנימית ולא בזווית החיצונית כמו שאנחנו רגילות. כשהעין שלי כזה נחה, אז אני לא אוכל להגיע עם המברשת ולטשטש. אני צריכה להרים את הגבה ולהוריד את האפאף, כלומר להסתכל למטה, כדי שאני אוכל להגיע בדיוק למיקום שאני רוצה. אז ככה זה נראה ממש מקרוב, ואפשר לראות שפה הטשטוש הוא לא 100%, ואני, כן, וגם פה, כי ברגע שאני לא הולכת על כל האזור, אז קצת קשה לא להגיע לכאן, אז בגלל זה יש לנו את המברשת הקטנה. שמתי עוד קצת מהגוון קרם שהשתמשנו בו בהתחלה, ואני הולכת לעבור על הקצוות האלה. ועכשיו אני אחזור עם המברשת השנייה שהשתמשתי בה, לא עם זאת עם הסומק, אלא עם הגוון השני. ובלי להוסיף שום דבר על המברשת, אני פשוט רוצה לטשטש את הסגול חזרה, איפה שהוא נעלם. איפה שהגוון קרם טיפה כיסה אותו. וככה אני דואגת שיהיה לי טשטוש מושלם. אז עכשיו שהכל מטושטש היטב, אני כן רוצה לעשות משהו על האפאף עצמו. אני אקח את הגוון הזה, זה סגול מבריק. זה גם של מייקאפ גיק, קוראים לזה פילו טוק. ואני אניח את זה בזווית הפנימית, שוב, עד החצי. כאילו מהאמצע והלאה, אז העין אמורה להיות יחסית ריקה. אני אחזור לזה גם בעין השנייה. ושוב, המראה שלי מתחתיי, אני מסתכלת למטה, מרימה טיפה גבה. אם אין לכם אפפיים מכוסים, אז אולי לא תצטרכו לעשות את כל זה. אני כן צריכה לעשות את האקסטרה צעדים האלה, כדי לראות איפה אני מניחה, וכדי להיות מדויקת עם ההנחה שלי. ככה זה אמור לראות כרגע. ונעבור לאפאף התחתון. באפאף התחתון אני אעשה את הכל דומה, אבל טיפה הפוך. אני אקח את המברשת הקטנה ביותר שהשתמשנו בה, עם הגוון הכהה ביותר. עכשיו אני כן אסתכל ישר, ואני אניח את זה על האפאף התחתון, על החצי החיצוני. בעצם מין מראה כזאת, אבל מראה הפוכה. אני לא אצור איפה שהעין שלי נגמרת, אלא אמשוך את זה טיפה לכיוון הגבה. אבל רק באפאף התחתון, אני לא מעלה את זה למעלה לכפל. מה זה? נגעתי בשחור. אומייגאד, זה בכל מקום. דפק. אני לא יודעת באיזה קטע זה קרה עכשיו. טוב, לא לגעת בפרצוף כשמתאפרים. ועכשיו אני אקח את המברשת השנייה שהשתמשתי בה, עם הגוון השני, עם וויסטיריה של מייקאפ גיק, ואני טיפה אנטרל, כאילו אני טיפה ארכך את הגוון הכהה. אפשר לעשות את זה גם הרבה יותר מצומצם וקטן, אבל אני אוהבת את זה שזה דווקא הולך די למטה בטשטוש של העיניים, ודי גבוה לגבה בטשטוש של העיניים. אני אקח עכשיו אקסטרה צעד, ואני אקח מברשת זוויתית, ואני אקח את השחור שבגד בי קודם ואיכשהו הגיע לפרצוף שלי, ואני הולכת לעבור בעצם, כאילו אני עושה ליינר. אז אני דווקא מחברת אותו לזווית התחתונה, ולא לזווית העליונה. אני רוצה שפה יהיה מאוד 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 ריק. זה מה שיפה בעיניי בלוק הזה. עין שנייה. אני אטשטש את זה טיפה. מה שנחמד ב-eyeliner צללית, שכמו פה לא חייבים להיות מדויקים,
פשוט מטשטשים הכל. עכשיו אני לוקחת הילייטר לבן לבן, זה מהפלטה של BH Cosmetics, שאני תכף אשתמש בה גם כהיילייטר לשאר הפנים, ואני לוקחת את הגוון סטרוב על הזרת, שהוא פשוט לבן כסוף כזה, ו... מניחה אותו על הזווית הפנימית, בנדיבות מה שנקרא. סיימנו עם העיניים. כן. ריסים. והיום אני משתמשת בסקיני בולד של קרליין, שאני חייבת להגיד שזו מסקרה ממש טובה, אבל קל ללכלך איתה. בוא נגיד את זה ככה. אפשר לראות שהיא ממש דרמטית על השורשים עצמם, שזה נורא יפה, זה כאילו מוסיף המון נפח. אז האמת שראיתי את זה בסרטון של הודיה, אם אתן לא מכירות אותה, אין מצב שאתן מכירות אותי ולא מכירות אותה, אבל היא יוטיוברית ישראלית סופר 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 מוכשרת, והיא בעצם הודיה made מבית, היא ממש התלהבה מהסקיני בולד, ואני לגמרי מבינה למה, והיא אומרת לשים קודם כזה על השורשים, ואז לפרוס את זה החוצה, וזה לגמרי עובד. אני חושבת שיש הבדל לא מינורי בין שתי העיניים כרגע. והנה לכלכתי. כאילו דווקא הגיוני שהמסקרה הזאת תהיה טובה לריסים התחתונים, כמברשת של הקטנטנה. אבל כאילו בגלל שאין סיבים למברשת, לא פלסטיק ולא טבעיים, אז אני כאילו ממש בקלות מגיעה עם כל הדבר הזה, עם כל ה... חלק, לא יודעת, פשוט עם כל זה פשוט נוגע לי באור נורא נורא בקלות. אני מקווה שאני מסבירה את עצמי כמו שצריך, אבל בכל אופן, אני לא יודעת איך אני מרגישה לגבי המאסקרה הזאת. אני יכולה להגיד אובייקטיבית שהיא טובה, אולי פשוט לא בשבילי. אבל אני אמשיך להשתמש בה, אולי אני אצליח כזה להתרגל. יש פה איזה גוש ריסים כזה שהיא תמיד מדביקה. וזה לא קורה לי עם כל מסקרה. טוב, לא יודעת. השיער שלי קצת מוזר היום והוא גם די אדום. אז נמשיך לפנים. זה החלק הקל, זה רגיל לחלוטין, פשוט צבעוני. אני אתחיל עם הסומק, זה Secret Admirer. כאמור, כבר יש לי מוצרי פנים עליי. עשיתי היום קונטור רטוב. כן, כן. וואי, אני ממש מתנצלת על הרעשים מבחוץ. אני מקווה שזה יהיה נסבל. אם לא, אני פשוט אעשה voice over. זאת האמת. אז אני לוקחת את הסומק עם ה-small tapered brush של אלף. ושמה סומק על התפוחים. וככה נראה סומק סגול. על האור שלי לפחות, הוא לא יוצא מאוד סגול, כי אני די צהובה. כן, אז אני די שמה אותו על כל הפרצוף. אם אתן צופות פה כבר, אז אתן יודעות שאני לא אוהבת לשים סומק רק על תפוחי החיים, כי אני בן אדם מאוד חיוור, ואני חושבת שזה דווקא נראה עליי ספציפית די טוב, כשיש את ההסמקה הזאת בעוד מקומות. אני כן שמה קצת יותר ממה שהייתי רוצה שיהיה לי בכללי, כי סומק זה משהו שהוא דוהה ואני רוצה שבסוף היום עדיין יהיה לי סומק. למרות שהיום אני מתחילה ללכת לסטודיו סי, אז אולי, כאילו, אז אני פשוט אוריד את האיפור די אחרי שאני אגיע מהעבודה ואצא לסטודיו סי בלי איפור, כי למה? אתן יודעות? כי למה להתאמה לי מפור? נעבור להיילייט. אז יש לי את הפלטה המושלמת הזאת, של BH Cosmetics, ואני אקח את Illusion, שזה היילייט סגול. כן, כן, שמעת נכון. סתם, זה מה זה לא מוזר פה בערוץ. אז אני מניחה אותו איפה שאני מניחה את ההיילייט שלי תמיד, על עצמות על חיים. מקווה שרואים את זה. על האף. מעל השפה.
טיפה מעל הגפה. וספציפית במרכז הפנים אני אקח טיפונת ממש נגיעה מההיילייטר הלבן ואני אחזק את זה טיפה. כי אני מרגישה שהסגול הוא כאילו כמעט כזה כהה. כן, יש לי בת לוד של היילייט על הפרצוף ברגע זה. הפלטה הזאת, זו בעיניי דרך ממש טובה ללכת עם היילייטרים צבעוניים, כשרק הברק שלהם הוא מאוד צבעוני, הגוון בסיס שלהם הוא כמעט בלתי נראה. נקנח עם אודם, ואני אשים את מולי, זה מולי של קולורפופ, זה מוצר הקולורפופ הראשון והיחיד שלי פה בסרטון, Oh my God. האמת שהשתמשתי בקונסילר שלהם, אבל לא משנה. הוא ורוד, סגלגל. זה בעיניי מה שהכי מחמיא ללוק הזה. לא בא לי שפתון מאוד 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 סגול. אני טיפה עוברת את קו השפתיים העליון שלי. אני עושה את זה הרבה לאחרונה, ואני חושבת שזה נראה ממש לוהט. אז הלוק הסופי, אני חושבת שזו דרך ממש כיפית. לשים צלליות, כאילו, וזה באמת עובד עם כל צבע שניסיתי. אם אתן לא יודעות איך לגשת כזה לברודים, לכחולים, לכל מיני גוונים שהם קצת יותר עזים באוסף שלכם, ירוקים, זה יכול להיות, זה יכולה להיות דרך ממש ממש מדליקה לשים את הצבעים האלה, לשלב אותם. וגם אם, כאילו, לא התחברתם לכל הלוק, גם אם זה מרגיש לכם too much, אז אפשר לשים אודם ניוד, אפשר לוותר על, כאילו, על הקו השחור בעין, אפשר לוותר על ההיילייט הסגול. כאילו, זה ממש בעיניי דרך כיפית כזה לשחק קצת עם צבע, ואני באמת העמסתי את הצבע, כי זאת מי שאני. זהו, אני מקווה שנהנתן מהסרטון. אם נהנתן, תעשו לו לייק, זה יחמם לי בתוך הלב את כל הלבבות הקטנטנים שמסתתרים שם. ותרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, כדי שתראו מתי אני מעלה עוד סרטונים. אני מעלה בדרך כלל פעמיים עד שלוש פעמים בשבוע, שזה די הרבה למישהי שעובדת במשרה מלאה. אז תודה רבה שהצטרפתם אליי, ונתראה בסרטון הבא.